ערב טוב לכולם. חודש טוב לכולם. כבוד השר הנכבד, חבר טוב שלי, אורי אריאל, שעומד פה בצד כאחד המשתתפים. אבל אורי, אני רוצה קודם כל להודות לך שזכית אותי לבוא לכאן למיזם הנהדר הזה שאתם מקיים אותו כבר 17 שנה ברציפות. אריה קינג, חבר המועצה, רבנים, ואתם קהל נכבד, אני שמח להיות פה באירוע הזה פעם ראשונה, ובטח פעם ראשונה כראש העיר ירושלים. אנחנו עומדים בפתח הר הבית, המקום הקדוש לכולם, ואנחנו מתפללים ומברכים שבעזרת השם ייבנה בית המקדש, ושכולנו נמשיך לחגוג ביחד במהרה. חודש טוב לכולם.